אנחנו פה זכינו להיות היום במערת המכפלה אצל, אצל האבות והאימהות הקדושות. והיום זה יום ההילולה של האדמו"ר מחב"ד. איזה אהבה ענקית הייתה בינו לבין אבא, עליו השלום. איזה אהבה, איזה, בטח גם אהבה גדולה בשמיים. אבל סיפור קטן שהשנה התוודעתי אליו, אנחנו זוכים פה לשבת בארץ, אז הקדוש ברוך הוא מלך עוזר ומושיע ומגן. אחד הישועות שהקדוש ברוך הוא עשה לנו, ששחרר את הארץ מידי הטורקים לאנגלים, האנגלים נתנו לנו קצת רשות, אחר כך זכינו לשלוט פה. באיזה יום הטורקים גורשו מפה ונכנסו פה האנגלים עם ההצהרה שלמען עם ישראל, פלא גדול, י"ט כסלו. י"ט כסלו זה היום שבו העיר הזאת השתחררה מהשעבוד של הטורקים, עוד לא הגיעה לידיים שלנו, צעד אחד, האנגלים שהצהירו לכל הפחות בריש גלי שזה למען עם ישראל. פלא גדול, הם מסרו נפש, נהרגו פה בכל ארץ ישראל, 12,500 אנגלים, זה מניו זילנד, מאוסטרליה, מהודו, מכל מיני מקומות, כדי לשחרר את הקליפה של הטורקים, שהיו רעים, ולהביא את זה לאנגלים. זה לא גאולה אנגלים, אבל זה עוד צעד בדרך. אשרנו שזה בזכות הצדיקים הקדושים האלה של בית חב"ד, יהי רצון שזכותם תזכה אותנו לראות גאולה שלמה, בית גאים יסח אדוני ויצב גבול אלמנה.